שלום, כאן שלמה קופר, וברוכים הבאים לסקירת הוידאו היומית של חברת ריינט לתאריך הראשון בדצמבר 2010. על הפרק היום, למה חשוב להכיר את המלצות האנליסטים שיוצאות לפני פתיחת המסחר? כיצד יסתיים חודש נובמבר, ומה מכין לנו חודש דצמבר? ואילו חדשות יכולות להניע את השוק למעלה או למטה היום. אז קדימה, מתחילים. תופעת דז'ה וו קידמה את הסוחרים בתחילת היום, האירו קורס למטה, ראינו אתמול את הירידה החדה היומית הגדולה ביותר במטבע הזה, כאן על הגרפים אנחנו רואים את תעודת הסל FXE, תעודת סל שעוקבת אחרי מטבע האירו, צד שמאל גרף דיילי, צד ימין גרף חמש דקות אנחנו יכולים להתרשם שמאז השיא בנובמבר האירו נמצא בצניחה חופשית, פשוט שום דבר לא יכול לעצור את הצניחה במטבע על רקע החששות העולים וגואים אה, מפני מחלת החובות המדבקת אה, ביבשת אה, האירופית. גם בתוך היום ה-FxC התחיל למטה, ניסה לקזז את הירידות, אבל בסופו של דבר סגר בנמוך. נעבור אה, לגרף אה, של השוק. אז אירופה צונחת, המשקיעים בוול סטריט זוכים לקבלת פנים צוננת ובעצם לגאפ דאון כאן בגרף חמש דקות, ירידה בתחילת היום בדיוק כמו יום המסחר הקודם. אם אנחנו עוברים ליום המסחר הקודם, גם כאן אנחנו קיבלנו גאפ דאון, והמשכנו טיפה למטה לפני שהיה לנו את הרלי הגדול של סוף היום. הבמה עוצבה, צוות השחקנים הוזמן, הכרטיסים נמכרו. והמסך עומד לעלות בתקווה שכולם ייהנו מההצגה. מדד S&P 500 חבוט במקצת, נע באופן עצבני בשני הכיוונים במהלך השבוע. האחרון, ולמעשה רומז למי שיודע לקרוא בין השורות, בין הנרות, כי תנועה גדולה עומדת להתרחש. הרבה חדשות מניעות שוק לפנינו היום, ועוד בהמשך השבוע, נדבר עליהם עוד כמה דקות. בתוך היום השברים עשו את מה שהם יודעים לעשות הכי טוב בימים האחרונים, תמיכה על ממוצען ה-50 על גרף הדיילי. בפעם השנייה ברציפות חיזקה מאוד את העמדות שלהם ובאופן יציב ועקבי הם קיזזו את ירידות השערים החדות. גם הפעם לשברים היה הרבה כוח ומטרתם הייתה להעביר את מדד ה sp 500 לטריטוריה חיובית. אלא שבשונה מיום המסחר הקודם, הפעם מערב של הדובים חיכה להם ברמות הגבוהות של היום. הדובים לא היססו להטיל את נחת זרועם בשוק ולקטוע את תזמורת השברים באחת. מעניין לראות שרמת 117.60, אותה רמה שאנחנו מדברים עליה, הנמוך של חודש נובמבר, אה, שחופף גם את ממוצע הנע 50 שתומך בשוק ביומיים האחרונים, הוא גם, ואני אנסה להראות לכם כאן על הגרף, אנחנו טיפה נגדיל את אה, גרף, הגרף של הדיילי, הוא גם השיא, השיא של ה... קיזוז הירידות של התיקון ל קרייסיס בדיוק 117.60, הנה אני כאן מותח את הקו, נקודת התנגדות שעכשיו הופכת לרמת תמיכה. חודש נובמבר הסתיים אתמול, ירידות שערים קלות בסיום החודש, לאחר שבמהלכו ראינו שיא שנתי חדש, שיא שלא הצליח להחזיק. עליות ש... חודש נובמבר כבר היה בעליות חדות בתחילת בשבוע הראשון שלו, אבל למעשה כל הירידות קוזזו, סגרנו בירידות קלות של 0.2% לחודש. סיכום יומי, ירידות שערים בשוק, בואו נראה מה קרה. מדד הדאו ג'ונס מסיים בירידות של 4 עשריות. ה-S&P בירידות של 6 עשיריות, הנאסדק למעשה בניגוד ל-S&P היה חלש כל היום, מניעת אפל הייתה חלשה, גוגל אתמול ירדה ב-4.5 אחוזים, כל אלו לא אפשרו לנאסדק לנסות אפילו להשתקם והוא סוגר בירידות חדות יחסית של למעלה מ-1%. הטיעון המרכזי איתו אנחנו הולכים למסחר היום הוא שתנועה חזקה עומדת להתרחש בכל כיוון. תמרורי הדרכים מאוד מאוד פשוטים. עלייה מעל רמת 120.4, שוות ערך גם לעלייה מעל רמת 1200 נקודות על מדד הקאש, מדד ה-S&P 500, ואנחנו בסיכוי גבוה מאוד. מנטרים מהממוצען ה-50 לעבר שיא שנתי חדש עם סיכוי טוב לפרוץ את רמת השיא השנתית ולמשוך את העליות עד לרמת 125 נקודות שווית ערך לרמת 1250 נקודות על מדד S&P 500 מאידך ירידה מתחת ל 1175 מתחת לנמוך של נובמבר, מתחת לממוצען ה-50, מתחת לרמת ההתנגדות של ה-flash וחודש דצמבר הולך להיות חודש קר במיוחד, חודש צונן המשקיעים כבר יכינו את המעילים ויוציאו מהמגירות את הכפפות. בואו נראה טרייד uh, שעשינו אתמול uh, בחדר המסחר uh, של טריידנט. Uh, למה חשוב uh, להכיר את המלצות האנליסטים שמתפרסמות uh, לפני פתיחת המסחר? מניית רים, מניית ריסרצ' אנ... Research in Motion, uh, חברה קנדית לייצור uh, מכשירי הסמארטפון, הבלקברי, רים uh, קיבלה אתמול העלאת המלצה על ידי ג'פריז, כפי שאנחנו יכולים לראות התחילה בגאפ-אפ, uh, לא התחשבה לחלוטין uh, בירידות uh, בשוק, זו מניה שנסחרת בעולם משלה לאחר uh, העלאת uh, המלצה. אנחנו בתחילת היום הגענו עם... Uh, נטייה שורית, לאור העובדה שיש שורים, יש קונים בשוק וכל ירידה היא בסופו של דבר לצורך עלייה ווול סטריט יודעת לקזז את הירידות בתוך היום. מצאנו את מניית Research in Motion. בואו נעבור לגרף דקה לראות מה עשינו בתחילת היום במניה. זה היה אחד הטריידים הגדולים שלי אתמול. המניה עולה בתחילת היום, נתמכת יפה על קו ה-VWAP שעולה לאורך היום. אני מוצא את התמיכה בה כאן על הרמת ה-R2 של הפיבוט. נתקפ לפריצה מעל 61, אז מעל 61 נכנסנו למניעה סטופ קצר של 24 סנט ב-60.76 בתמיכה הקודמת. נעבור לגרף 5 דקות, נראה איך הטרייד הזה התפתח מרמת uh, 61. על גרף 5 דקות יהיה קשה מאוד uh, לסחור uh, מניעה כזאת, לכן אני עובר לגרף הדקה. אז הנה נקודת הכניסה שלנו uh, על גרף 5 דקות, על גרף... Uh, רמת ה-R2 תמיכה, קשה לראות את זה על גרף 5 דקות. מכאן המניה שועטת למעלה, נותנת לנו כמעט 2 דולר בשיא. את החלק האחרון הוצאנו כאן, מתחת ל-62.36. סך הכל טרייד נפלא, הביא לנו הרבה מאוד כסף, 24 סנט שמומרים לכמעט 2 דולר בשיא. היום, בואו נראה מה יקרה לנו היום uh, במסחר, הרבה חדשות שיכולות uh, להניע את השוק. בשעה שמונה ורבע, שעון ניו יורק, התפרסם סקר ה-ADP למצב התעסוקה במגזר הפרטי לחודש נובמבר. הסקטור הפרטי נחשב להצצה ראשונית טובה לדוח התעסוקה הגדול והחשוב שעומד במרכז השבוע שהתפרסם ביום שישי. הקונצנזוס עומד על עלייה של 70 אלף מועסקים בסקטור הפרטי. בפעם האחרונה, סקר התעסוקה הפרטי הצביע על עלייה של 43,000 מועסקים בחודש אוקטובר מספר שעלה על תחזיות האנליסטים וניבא טוב דוח תעסוקה חזק מאוחר יותר באותו שבוע אז האם גם היום הולך להיות לנו סקר ADP טוב שינבא, שינבא, שינבא בסופו של דבר תוך תעסוקה טוב ביום שישי? נחכה ונראה היום לפני פתיחת המסחר. בשעה 10, בחצי שעה בתוך המסחר, מדד מנהלי הרכש לחודש נובמבר. המדד צפוי להישאר ללא שינוי אבל בטריטוריה חיובית. הוא אמור לדגום רמה, על פי קונסנזוס האנליסטים, של 56.9 נקודות. כל קריאה מעל ל-50 נקודות מצביעה על התרחבות. מדד בקרב מנהלי הרכש עלה בחודש אוקטובר מ-54.4 נקודות ל-56.9 נקודות. מאוחר יותר, בשעה 2 אחר הצהריים, אל תלכו לשום מקום היום, ספר הבז' של הפדרל רזר ועל מצב הכלכלה עומד להתפרסם. הפרסום של הספר היום ייתן אפשרות ראשונה לראות את ההיקף העיקרי בשיפור בנתוני המקרו-כלכלה דרך עיניהם של הבנקאים בפדרל רזרף. זהו נתון שיכול להזיז את השוק. אם כן, בשעה 2, העיניים יהיו מכוונות לשם. כמה שעות לפני השעה 2 אנחנו נראה את מחזורי המסחר קטנים, נראה את התנודתיות קטנה, ובשעה 2 מחזורי המסחר יחזרו לשוק והמשקיעים ינקטו בפוזיציות. אז תהיו מוכנים. תהיו אובייקטיביים, תפעלו באופן נחרץ כאשר ההזדמנות מציגה את עצמה. במילים אחרות, תכננו את המסחר וסחרו את התוכנית. תודה לכם על שהייתם איתי, בהצלחה במסחר היום ולהתראות בדוח המניות הבא.